פשוטה נקרא לזה כדור. קונפיטורה, איך נאמר? אמרי ריבה לפופה החבובה. נקרא בובה. מה הבאת? ביסיקלטה, גם לזה כבר שם המצאת. יש אופן כאן, עוד אופן כאן, אופניים. כמובן! אליעזר, בוא לעזר, תן לנו מילה. כדור! אליעזר, בוא לעזר, בובה! בעברית קלה. להיכנס לרסטורן בן יהודה, לא רסטורן, אמור מסעדה. התרצה את האומלטה כבר אתה. מה זה אומלטה? חביתה. התואיל אולי לקחת גם ג'לאטו משובחת. לא ג'לאטו, זאת גלידה. גלידה, תודה, תודה. אליעזר, בוא לעזר, תן לנו מילה. חקיקה! אליעזר, בוא לעזר, גלידה! בעברית קלילה. איך נקרא להוא? לילה זו! לזה. אין לנו מילה לשום דבר כזה. זה דחליל, זאת מקלחת, זה וילון. כאן הכל לכתוב בנחת במילון. אווירון, שעון, רכבת, ממחטה עיתון מגבת. זאת משקפת, זאת כפפה. כפפה, מילה יפה. אליעזר, תן